טוב, אמנם אני עייף, הימים ארוכים מאוד, אבל זה הפרויקט המטומטם שיצאנו בסוף. הוא נראה יפה האמת מפה. כן. כן, תציגי את כל החלקים. טוב, זה המנוע שמתפקד כשער. הבית עם החיישני אינפרה אדום בפנים. שימו לב להציצים. הערכה המגילה, MSP, והרמקול. זה. אוקיי. יאללה, תתחיל. עשי פריצה לבית. טוב, יצאתי מהבית, הפעלתי את האזעקה. עכשיו בא גנב, והוא רוצה להיכנס. אז הוא פותח את השער או לא פותח את השער? לא פותח. לא פותח את השער, הוא בא מסביב והוא נכנס הביתה. הופה, האזעקה. צריכים לשמוע את האזעקה. הם שומעים אותה? נעשה לשמוע עכשיו, רגע. עכשיו הוא ינסה את הקוד, ובהנחה שהוא מצליח לנטרל. מהר מדי עשית. מהר מדי. הפלאפון שלך דפוק. ראש שלך דפוק. יפה, אז הגנב הצליח לפרוץ הבית, והוא גנב לנו את הכלב החמוד. אתה מפריע לנו באמצע ההדגמה.